אנחנו נראה בעזרת השם עניינים שקשורים לליל ראש השנה ויום ראש השנה, היום שלא כל עם ישראל מחכה כל השנה כולה. כל השנה כולה אנחנו מחכים לחודש אלול. כל חודש אלול אומרים סליחות, אדון הסליחות בוחן לבבות, בציון הרמב״ם אומרים סליחות, גומרים את הסליחות. למה אתה מחכה? לראש השנה. ראש השנה זה יום הדין שהקדוש ברוך הוא דן ושופט את כל עם ישראל, ולא רק את עם ישראל אלא את כל אומות העולם, ולא רק אומות העולם אלא כל הזבובים והפרעושים והחיות והעופות והאלפים, מאות אלפים של הסוגי דגים, כולם עוברים לפניו כבני מירון. כך למדנו במשנה ובגמרא במסכת ראש השנה בדף ז' עמוד א', שאין לך אדם שלא עובר לפני הקדוש ברוך הוא. כולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא. מי שזוכה, זוכה. ומי שלא, מסכן, נכתב ליום אחר. זה פתאום היה איתנו מישהו, והנה השנה הוא לא היה איתנו כבר. לפני כמה חודשים היה, פתאום לא רואים אותו. נעלם. זה ועליכם טבא, וזה מסכן תאונה לא עליכם, וזה קרה לו מסכן מוות, פתאום דום לב לא עליכם, וזה כמה צהוב, כמה איסורים, כמה... כל זה מתי היה כתוב? בראש השנה שעבר, הכל נכתב שם. אז מי יכול להיות אחראי על עצמו? יש מישהו ערב לך? אף אחד לא ערב לנו. אנחנו צריכים כולנו להכין את עצמנו בעשיית התשובה ובלימוד ההלכה, שאדם יכין את עצמו ליום הדין. על זה רמז רבנו הארי, מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ ראשי תיבות הלכה. הריעו זה ראש השנה שבו אנחנו מרעים בשופר, הריעו כל הארץ. אז הריעו השם כל. אדם צריך להכין את עצמו בהלכה, שיהיה מוכן לראות איך הוא מכין את עצמו, איך הוא עושה את הקידוש, איך הוא ליל ראש השנה, ערב ראש השנה. זה גם סיפור גדול, לא נתייחס לזה עכשיו, התייחסנו לזה בשיעורים אחרים. היום נלמד איתכם בעזרת השם על ליל ראש השנה, כמה עניינים וכמה דברים שקשורים לליל ראש השנה, כמה דברים שאדם צריך להתנהג בהם, איך לעשות את הסדר, איך סדר התפילה, אחת לאחת. אז דבר ראשון, בתפילת מנחה האחרונה של השנה, כותב הבן איש חי בפרשת ניצבים, שנה ראשונה, שיזהר האדם לכוון בתפילה הזאת יותר מכל התפילות. למה? זה החותמת של התפילות של כל השנה. זה מעלה, הכל הולך אחר החתום. כמו שלמדה הגמרא ברכות בפיוט בית עמוד א', הכל הולך אחרי הסוף. מה הסוף? מנחה של השנה. אותו דבר כל שבוע. המנחה הכי חשובה, התפילה הכי חשובה כל שבוע, זה מנחה של שבת. למה? המנחה של שבת היא מעלה את כל התפילות של השבוע. מנחה האחרונה של החודש היא מעלה את התפילות של החודש. מנחה האחרונה של התפילות שלה היא מעלה את הכל. לכן ערב ראש השנה, התפילה האחרונה, באים לבית הכנסת, פללים מנחה, השתדל להתפלל אותה בשמחה ובמתינות לאט לאט. אחר כך מגיע ליל ראש השנה, יגיל וישמח, על זה אמר הפסוק, כי בשמחה יגילון כל היום, בשמחה יגילון כל היום ראשי תיבות בחייה. כך כתב רבנו עמנואל חייריקי, השם יקום דמו, נרצח, היה מגאוני מקובלי בית אל לפני כ-300 שנה, איש קדוש נורא, בעל ספר משנת חסידים, יש לו ספר על התהילים, שם הוא כתב את הפיוט, את ראשי תיבות הזה, זה ראשי תיבות בחייה. אז זה בשמחה יגילון כל היום, מה הכוונה? כל היום, כתוב בזר הקדוש, כל מקום שכתוב היום, זה רומז לראש השנה. לכן כתוב בתורה שלעולם אנחנו לעולם יחול פרשת ניצבים קודם ראש השנה. למה? שנאמר שמה, אתם ניצבים היום. מי זה היום? ראש השנה. שעכשיו אנחנו כמה ימים לפני ראש השנה, זה ימים שאדם צריך לחזור בהם בשובה. רבנו הארי כתב, וכך הביא הבאר היטב, בסימן תו קוף פדלת סעיף קטן ג', הארי ז"ל נהג לבכות הרבה בראש השנה ויום הכיפורים, ואמר, כי מי שאינו בוכה בימים אלו, היום אין נשמתו טובה ושלמה. גם אמר, כל מי שבוכה אז מעצמו בבחייה גדולה מאליו, אותה שעה דיינין לבבית דין של מעלה, ונפשו מרגשת ובא לו הבחייה מאליו. זאת אומרת,
בחייה בראש השנה היא מאוד, מאוד נצרכת, אף על פי שזה יום, מצד אחד יום של שמחה, חג, בכסל ליום, חגנו. זאת אומרת, אתה אומר לחבר, חג שמח, תיבה בחתימה טובה, אתה, זה חג, אתה לא מתענה בראש השנה, אתה יום ראש השנה לא עושים בו תענית. יש מחלוקת אמנם בראשונים, שבא בסימן תו קוף צדיביו, האם מותר להתענות בראש השנה, תו קוף צדיזיין, האם מותר להתענות בראש השנה או אסור להתענות בראש השנה. ומרן הביא, סעיף א', אוכלים ושותים ושמחים ואין מתענים בראש השנה, ולא מתענים בשבת תשובה. אמנם, לא יאכלו כל שרעם, למען לא יקלו ראשם ותהיה יראת השם על פניהם. אדם לא ימלא קרסו ובטנו בראש השנה, אלא אוכל בשר ימעט, אוכל דגים ימעט, לא יאכל הרבה. עוד מעט נראה, דגים לא כולם אוכלים. יש מהפוסקים שאומרים שלא לאכול דגים בראש השנה. למה? כיוון שדגים זה לשון דאגה. וכיוון שאתה רוצה לעשות סימן טוב בראש השנה, אז אתה לא רוצה לעשות שיהיה דאגות, לכן יש נמנעים מלאכול דגים. בכל אופן, אם אין לאדם ראש כבש, אז יביא ראש של דג. למה? כיוון שיש עניין אחר, כי הדג הוא פרה ורבה, אז גם יש סימן טוב בדגים. בכל אופן, מי שהולך על פי הפוסקים ועל פי הקבלה, אז יש באמת הרבה הרבה נמנעים מלאכול דגים. בפרט אם הוא אוהב מאוד דגים, המהרש"ל היה נמנע מלאכול דגים, חויה בזה, אני אומר, מה, אז ראש השנה, יום הדין. נכון, זה יום של חג, אבל זה לא חג רגיל, זה לא חג שבועות פה. זה לא חג סוכות. זה לא חג פסח. זה חג שיש בו גם דין. מצד אחד זה יום דין. מצד אחד זה חג. אמנם בכסל יום חגנו, אבל זה גם יום משפט. היום עלת עולם, זה יום של עלת עולם, זה יום הריונו של עולם, הקדוש ברוך הוא יעמיד במשפט, כל יצורי העולם, עם כבנים, עם כעבדים, כולנו עכשיו עומדים לפניו נמרון. לכן, אמנם מצד אחד זה חג, מצד שני זה יום דין, וצריכים לחזור בתשובה, לכן לא מרבים ביום הזה בהרבה הרבה אכילה. אמנם אתה אוכל, רק אל תמלא את הבטן שלך, עד שלא תוכל לבוא כבר ותשכח שזה יום דין. לכן, גם באכילה, אדם צריך לזכור, מצד אחד זה גיל, הוא גיל וברעדה, מצד אחד גילה, מצד אחד רעדה. כמו שלמדה הגמרא ברכות דף למד, יומה דף דלת, למדה הגמרא מה ידכתי בגיל וברעדה, במקום גילה שם תהיה רעדה. צריך את שניהם, מצד אחד גילה, מצד אחד רעדה, מצד אחד לפחד מיום הדין, מצד אחד לשמוח. למה? כתוב בטור, סימן תו קוף פא, וכך הביא מרן שולחן ערוך תו קוף פא סעיף קטן סעיף ג', שמחפשים ומסתפרים בערב ראש השנה. למה מחפשים ומסתפרים בערב ראש השנה? אלא משל למה הדבר דומה? לבן מלך, למדינה שיש שם אומות העולם ויש להם משפט. אחד שיש לו משפט, כמה ימים לפני כן כבר אתה רואה אותו, הוא לא אוכל. כמה תשלם לעורך דין, כמה תשלם סנגורים, סנגור ציבורי, סנגור אישי, תשלם לו מפה, תשלם שוחד, תשלם, מה שתעשה? הלב שלך, כבר שבוע, שבועיים לפני, כבר אתה לא נמצא פה. מי שעבר את זה אפילו פעם אחת, כבר יכול להבין על מה מדובר. ומי שלא עבר, יהיה רצון שלא יעבור גם. זה סבל ויסורים, אנשים סובלים במשפטים, יכולים משפט אחד, יכול להסחב לך 10 שנים. היינו ידין. אז זה, בקיצור, מה אדם עושה? מה הולך ככה, ובצער כולו, וזה יש נוהגים, מישהו אמר לי, אומר, יש משפט, מברך אותי, בירך, אומר, לא, אומר, תביא לי בקבוק יין, אני רוצה בבוקר לשתות, ככה לבוא מסתול, לא אכפת לי, מה יגידו, יגידו, אני לא יהיה שם. הוא רק יהיה שם, אבל בפועל הוא לא יהיה שם, לא בא לו לשמוע מה יגידו שם. מה עוונות הרבים? אז זה, קח לך בית דין של בית המקדש, בית דין של מעלה, כמה סנגורים צריכים להכין שם? שם לא יעזור כסף. שם לא יעזור, אני דוד של ההוא, אני נכד של ההוא, זה סבא שלי היה כזה. שם צריך עבודה עצמית. מה הכנת, תקבל. מה לא הכנת? אז זה, לכן, בראש השנה, אבל אנחנו מאמינים למאמינים, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, ודאי, בחרבן מכל העמים, נתן לנו את תורתו. אז כמה שאנחנו מאמינים בבורא העולם, שהוא אוהב אותנו, אז אנחנו בטוחים שאם המלך אוהב אותנו, הוא יכניס אותנו שם, בצדדי, יאללה, אתה תבוא מפה, אתה תעבור מכאן. יאללה, עבר. לכן, אומר הטור, זה הסיבה שאנחנו מתחבסים את הבגדים בערב ראש השנה, שבגדי בגדים חדשים, אומנם לא בגדי זהב, אבל בגדים חדשים, בגדים נעים, לובשים בגדים יפים, אחר כך אתה מחבס, אתה מסתפר, לא באים עם רעמות ליום הדין, אתה מגלח, אתה מספר, אתה מסדר. אתה בא ליום ראש, איך אתה בא? זה יום דין.
אם זה יום דין, אז איך אתה בא ככה לראש השנה? תשובה, אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יוציא אותך זכאי ביום הדין. לכן האדם צריך לשים לב לדברים האלה, שראש השנה מגיע, ישמע, אין כעס בראש השנה. למה אתה עושה סימנים, סימנים, סימנים? אין לך סימן כמו השמחה. אדם צריך בראש השנה להיות שמח. ולכך כתב מרן החידה במורה באצבע, עוד נר, תראה מה הוא כותב, התפלל ערבית של ראש השנה בבחייה ובכוונה גדולה מאוד, דואג ובוטח. אומר, מצד אחד תהיה דואג, מי יודע מה יהיה, מצד אחד תבטח בקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, ראש השנה, אשרי מי שזוכה לבכות בראש השנה. רבן נוערי כותב שמי שבוכה, סימן שהנשמה שלו נשמה מעולה, ואם הוא לא בוכה, אז מי יודע מאיפה הנשמה שלו נמצאת. לכן זה חשוב, שאם אדם זוכה להוריד איזה דמעה, זה דבר גדול. לכן מה אתה אומר שמה בפיוט שמתחילים אחות קטנה? מה אתה אומר שמה? תכלה שנה בקללותיה, תחה שנה בברכותיה. זאת אומרת, רבי חיים פלאג'י כותב, ביד לכל חי, וכשאתה אומר תכלה שנה בקללותיה, תכוון שכל החטאים שלך יעופו ממך בשר המונחה לך תתך תכופר. תחל שנה וברכותיה, שמעכשיו אתה רוצה לעשות תשובה, ומעכשיו אתה רוצה לעשות אך ורק את רצון השם יתברך. זה הכוונה. גם בבית, אחרי זה שהם אומרים את הסדר של הלימודים, גם שם אתה מתחיל. תחל שנה וברכותיה, תחל שנה וברכותיה, תחל שנה וברכותיה. מה הכוונה? תכוון שאתה יוצא מהעוונו שלך, ואתה מקבל על עצמך מעכשיו לעשות תשובה את רצון השם יתברך. לכן, כמו שאמרנו, ויכן אומר, מה העניין של התפילה ביום הזה, עוטב המועד לכל חי, צריך אני לעוררך בעניין התפילות של ראש השנה ביום הכיפורים, שהעולם אומרים אותם באמת בהתעוררות גדול, עיקר מגמתם על הפיוטים החדשים. אומר, הרבה אנשים, מה העיקר אצלהם? לוחם את החזן בשביל הפיוטים, הוא רוצה לשיר יגדל אלוהים חי, לא בפיוט אחד, בשלושה מנגינות, שלוש מנגינות הוא צריך לעשות אותם. אחרי שסיים יגדל אלוהים חי, אדון עולם, ככה סוחב אותו, אחרי זה אדברת והאמונה, ויש לך שופט כל הארץ, והמבורך, שם הוא מסלסל, הוא עולה שם עליות בלי ירידות, עולה, לא גם מסיים. ואחרי זה יש לך השתונן ויקונן, יש לך תפיות ידי ראשים, נחלשים, בעת שערסון להיפתח, ומפס רובע, כן, והפיות, גם כן של שפל רוח, של רבי שלמה בן גבירול, וכל הפיוטים האלה, איזה תופס אצלך קר נכבד, נכון? הפיוטים האלה קדושים, אנחנו מלמדים אותם ברבים, לומדים עליהם, הרבה מחזקים את האדם בתשוקה לקדוש ברוך הוא, יש לך את הפיוט הנפלא, לא יודע אם מכירים, אתם מכירים, אבל אולי הזקנים שבכם, אולי כן מכירים, בוגרים יותר, יש פיוט שכתב אותו גם רבי שלמה בן גבירול, את הפיוט הנורא, כל בירועי מעלה ומטה, יעידון יגידון, מכירים את זה? לא מכירים? טוב, בהזדמנות, בשיעור פיוט, אז נלמד אתכם את זה. אז זה גם כן, כל בירועי מעלה ומטה, יעידון יגידון, זה פיוט, אתה קורא אותו, אתה שר אותו, לא שייך שלא תבכה. אין מצב, אין, לא שייך שלא תבכה, לא תוריד איזה דמעה. לכן, הפיוטים האלה, ודאי שזה מקרב את האדם לקדוש ברוך הוא. ודאי, מובא, כל מובא במחזורים. מובא, רק מי אומר אותם? מי שיודע, אז אומר. אז זה, לכן, יש לך את כל הפיוטים האלה, ושיחו לאימי, כל הדברים האלה נוהגים לומר אותם בראש השנה. רק לא ישים את זה עיקר, אלא צריך לעיקר, עיקר. והתפל, תפל, העיקר זה התפילה. פיוטים זה תוספת של התעלות. לכן הוא כותב, הוא בפרט, ביום נורא זה, יום ראש השנה, צריך לשים נפשו בכפו, לכוון בתות ובאותיות ובפרט בכוונת שמות הקודש. ובזה מעלים את התפילות הפסולות של כל השנה כולה. זאת אומרת, אם עבר עליו השנה ככה, לא משהו, פה דילג, פה הגיע לבית הכנסת, הגיע אחרי ברוך שאמר, פה אחרי הודו, לא אמר קורבנות, לא אמר זה, ראש השנה, שתדל לומר הכל בפיוט. וגם אם אמרת, יש אנשים, הרבה אנשים בולעים את המילים, בולעים את התיבות, שתדל האדם להיזהר, שכל תפילה תהיה תפילה, התיבה תהיה תיבה, אות אות, ה זה ה, וחת זה חת, ועין זה עין, וקוף זה קוף, וכל מילה ישתדל להדגיש אותה, וו זה וו, וואו. כל אחד יעשה כמו שצריך, לפי המנהג, לפי המסורת.
למה זה מעלה את כל התפילות הפסולות של השנה? אז זה אמר המדרש, מדרש תהילים, אומר על הפסוק, פנה אל תפילת הערער, ולא בזה את תפילתם. אומר המדרש, פנה אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתם, אלו דור אחרון, שאין להם לא כהן, ולא נביא, ולא בית מקדש, ולא נותר להם כלום. מה נשאר להם? תפילות של ראש השנה ויום הכיפורים. לא כתוב תפילות רגילות, אלא תפילות של ראש השנה ויום הכיפורים. מה הסיבה? ברגע אומר המדרש, ברגע שמתפללים והם מבקשים רחמים, אתה מקבל תפילתם ובורא אותם בריאה חדשה. לכן ראש השנה ויום הכיפורים זה ימים נוראים נקראים. מה זה נורא? לשון פחד. ימים נוראים, ימים מפחידים. זה לא ימים רגילים, שאדם בראש השנה, ביום הכיפורים, צריך לדעת שהתפילות האלה מעלים לו את כל התפילות של כל השנה. פרוץ רבנו ארי כותב, שהשבוע הזה של עשרת ימי תשובה, כל יום מתקן את יום של כל השנה שעברה. זאת אומרת, יום ראשון, כל השנה. שנה יוצא, ראש השנה יוצא יום חמישי, שישי, חמישי, שישי, רביעי בלילה, זה לא נקרא, יום חמישי זה נקרא. חמישי, שישי, שבת, יש לך ערובי תבשילים גם לעשות. השנה. אז יום שבת אתה סוגר שלושה ימים של תורה ותפילה. אתה יודע איזה זכות זאת? אז זה שבת הראשונה, צריכים לשים לב, שבת תשובה, שבת ראשונה של השנה, לנצל אותה בלי דבורי חול ובתוספת של תורה. כמה שיותר להוסיף תורה בשבת הזאת. בפרט שיביאו את החכם, והחכם ידרוש שמה כמה שעות בתורה. שבת רגילה, כמה אתה הולך לשמוע שיעורי תורה? שעה. שבת תשובה, שלוש שעות, ארבע שעות, חמש שעות. רבי נוסף חיים היה עומד ודורש שבת תשובה בין 5 ל-6 שעות, רצוף. למה? יש לך ללמוד ענייני תשובה, ענייני פיוס בין אדם לחברו, ערב כיפור, ענייני יום הכיפורים, הלכות יום הכיפורים, אחר כך יש לך ללמוד הלכות חג סוכות, וארבעת מינים, תהי תלמד את זה. הרבה הלכות יש, ומוסר וחיזוקים וביאורי העבודה וסדר העבודה. החזן אומר, אתה קוננת מעשה העולם וכו', מי יודע מה, אתה, מה היה אחת לאחת, שתיים, אחת למעלה, אחת ושתיים, אחת ושלוש, אחת וארבע. אתה אומר את זה, אבל אתה מבין מה אתה אומר? מה היה שם בדיוק? איפה מזבח הקטורת, איפה מזבח הנחושת? מה היה בדיוק עם יום הכיפורים? כל מקום, איפה הכהן הגדול הלך? זה סדר העבודה, אדם צריך ללמוד, שולחן ערוך מפורש. סימן תא, סימן קוף, ובו סעיף אחד, סעיף א'. מובא שם בשולחן ערוך, זה גמרא בראש שנה למדה. מובא שם שאדם, התפילות של ראשי החודשים ושל המועדות, ראש השנה, הכיפורים, כל המועדות, האדם צריך להכין את עצמו לפני שהוא מתפלל. אדם צריך להכין את עצמו. אתה מתפלל, מה אתה מבין, מה אתה מתפלל. אז התפילות של כל השנה, אתה אומר אותם, אתה רגיל אליהם כבר, אז כבר למדת אותם או שלא למדת אותם. אבל ראש השנה ביום הכיפורים, זה התפילות שבעצם מעלים לך את כל התפילות של כל השנה כולה. לכן ביותר, האדם צריך להקפיד ללמוד את הפירושים של התפילות. וכתב רבי חיים פלאג'י במועד לכל חי, ולא יאמר שהשולחן ערוך התכוון רק לאח ורק לחזן, לשליח ציבור, לא. כל אחד ואחד צריך לעבור על המחזור לפני שהוא מתפלל. לכן הימים האלה צריך להסתובב עם מחזור. אגב, היה גאון, רבי שלום, הבעל שאלות ותשובות דברי שלום, רבי שלום מזרחי, צדיק כבודו של ברכה, חברו, שיבדל לחיים טובים וארוכים, חכם עובדיה יש שמשלח לו רפואה שלמה. שהיה חברו, בישיבת פורת יוסף, היו שלושה שקדנים הגדולים, אחד מהם רבי עמרם אזולאי, אחד מהם הרב עטיה, ואחד מהם היה הרב שלום, הרב מזרחי, רבי שלום מזרחי. השלושה השקדנים שישבו ולמדו 18 שעות ביממה כפשוטו, ממש כפשוטו. תמיד היית רואה אותם עם ספר לומדים. עליו השלום, סיפר לי הבן שלו, שכל השנה כולה היו מתפללים, היה מברך ברכת המזון מתוך מחזור של ראש השנה. אז הוא אומר, יום אחד היינו, כבר גדלנו. אומר, שאלתי את אבא, אבא, למה כל השנה יש לך מחזור של ראש השנה על השולחן? אמר, אני כל השנה רוצה לזכור את יום הדין. כל השנה כולה רוצה לזכור את יום הדין. אז מה הוא עושה? לוקח מחזור של ראש השנה ומברך משם ברכת המזון. ככה הוא זוכר שיבוא יום ויש יום הדין. לא עבר ראש השנה כיפור, יאללה חלס נגמר. לא, כל השנה עוסק בעשיית התשובה. לכן אין הבדל הרבה, כל יום אדם צריך להיות בתשובה. אלא שבימים האלה יותר צריך להתחזק, יותר להתעורר, כל השנה צריכים להתעורר. רק עכשיו הזמן גורם שאדם מוסיף בעשיית התורה, בנתינת הצדקה, בחיזוק הבית, בחיזוק הצניעות מבית ומחוץ.
זה ככה אדם על ידי זה מקרב את הגלב, על ידי זה זוכה לדור. אחר כך יש לך גם כן את העניין הזה שכותב יסוד ושורש העבודה, ושער י' א' כותב שכל התפילות האלה של ימים הנוראים צריכים להיות בהשתפכות הלב, מעומקד הליבה, ככה הוא כותב. בכל מקום צריך האדם לתת את ליבו בעת תפילתו, ובייחוד ביום הדין הגדול והנורא הזה, בכל מקום שמזכיר בתפילתו מחילול שמו יתברך, והתפלל על זה מעומקד הליבה יותר ויותר מה שמתפלל בעד עצמו. כי זה יכול האדם אתה בגלות להצטער בהתמידות על חילול שמו יתברך בין האומות. כותב יסוד ושורש העבודה שראש השנה מתמקדות שלו צריכה להיות על מה ששמו יתברך מחולל בין אומות העולם, על זה שהשכינה הקדושה נמצאת באפר. איכן כתב הרשש רבנו שלום שרעבי, שהיה גדול הקבלה, גון הרבנים בדורו, איש קדוש מורה נעם, מעל הרשש, כותב במוסר שלו של ראש הנעובה בספר נהר שלום דף למדחת עמודה ד', כותב שם, למי הוא כזה אמר את המוסר הזה? אנשים פשוטים כמונו? בחלום הלילה. אמר את זה לאנשים גאוני עולם, מקובלים, בעלי רוח הקודש, צדיקים וחסידים. וזה אמר את מוסר. ואיזה מוסר הוא אומר להם שם? הוא אומר להם, כתוב בתיקוני הזוהר, שלא יתפלל האדם ביום ראש השנה, לא יהיה כאותם המתפללים כל היום על הפרנסה והמזונות. כי אותם האלה שמתפללים רק על הפרנסה בראש השנה, אומר הזוהר הקדוש, הרי הם ככלבים הצובחים הב-הב. לכן, אמנם תקנו לומר ענייני לדוד מזמור, בפרנסה מעניין בישבוי, זה כבר כמו שהעריך הרב פנחס מקוריץ, והרב בגון ממונקץ, והרבה ספרים ישבו את הדבר. אבל מה המטרה אתה לומד מכאן, אומר הרשש? שהעיקר שאדם יכוון בראש השנה להקמה שכינתא מאפרא. קום תתפלל על הדברים האחרים, תתפלל על השכינה הקדושה שהיא תקום כבר מהאפר. כי ברגע שהשכינה תצא מהאפר, אז הכל יסתדר. מה חסר לנו? זה רוצה ילדים. זה רוצה תלמוד תורה. זה רוצה, כל אחד רוצה. זה רוצה פרנסה, זה רוצה רכב. יש לו רכב, רוצה גם רכב לאשתו. הרי זה גמר את זה, שיהיה עוד רכב ספר, אם יבואו הדודים שיוכלו ללכת ביחד לחוף, לצאת שם קצת. רוצה בריכה ודו מפלסי, ודו קומתי, ודו של הדו. אז במקום זה, תיקח את הכסף הזה, תעשה בזה תורה ומצוות. תאמין לי, פי מיליון עדיף. אדם בראש השנה צריך לזכור, אמרו לפניי, כמו שעמדה הגמרא בראש שנה תזיין, אמרו לפניי מלכויות, כדי שתמליכוני עליכם. מה זה מלכויות? מה שאתה אומר, המלך הקדוש, המלך המשפט, כמו שלמדנו בגמרא. בראשית ב' עמוד ב' למעלה, שבעשרת ימי תשובה אדם צריך לומר, המלך הקדוש, המלך המשפט. כמו שבין מרן תפקוף בבית סעיף א' וסעיף ב', שכל עשרת ימי תשובה צריך לומר, המלך. ואם אדם לא אמר, המלך הקדוש, אם תוך די דיבור, יכול מיד לומר. אם לא אמר תוך די דיבור, אמר, על מה זה תוך די דיבור? שלום עליך, רבי ומורי. לא אמר את זה, עבר את זה, חוזר על התפילה. והמלך המשפט, לדעת מרן השולחן ערוך, אם לא אמר המלך המשפט, חוזר. לדעת הרמה, והרבה פוסקים הבן איש חי, לא חוזר מדין ספק ברכות להקל, כיוון שסוף סוף אמרת מלך אוהב צדקה במשפט, סוף סוף הזכרת מלכות. בכל אופן, מור כדאית לא מור כדאית לי, אבל לכולי עלמה המלך הקדוש, אם אדם לא אמר, לכולי עלמה חוזר בו. למה? כי אדם בימים האלה אנחנו ממליכים את בורא העולם, ימים שהקדוש ברוך הוא יושב על הכיסא שלו ודן את כל אחד ואחד מאיתנו. לכן אדם בימים האלה יותר צריך להתפלל. לכן מה אנחנו אומרים בסליחות? הראינו לאבותינו, קרב לנו קץ הגאולה, קרב לנו יום הישועה, קרבנו לעבודתך. למה זה נשמח אחד לשני? אלא כי מה העיקר? העיקר בקץ הגאולה והיום הישועה, למה? בשביל קרבנו לעבודתך. שכשיבוא המשיח צדקנו במהרה בימינו אמן, אנחנו נעבוד הקדוש ברוך הוא ללא הפסקים, ללא תרדות. היום יש לנו תרדות. אלה מאיימים עלינו משם, ואלה מאיימים עלינו מאיראן, ההוא שם יושב, ואלה מאיימים עלינו סוריה, ואלה האחים המוסלמים פה, והוא כמה בלגנים, זה מפה, עם ישראל. מוקף, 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 מוקף בעיות. מי שקצת מבין ויודע, מי שנמצא בעניינים ביטחוניים, וכל אחד מבין בדיוק מה אני מתכוון, סיפור על אנשים שקשורים במקום ממש, המצב היום נמצא בקנטים, כמו שאומרים. מצב היום הביטחוני של הארץ חמור מאוד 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 מאוד. אין לנו,
רק בורא עולם יכול לעזור לנו, לא כל מה שתשים, טנקים, עניינים, עושים השתדלות, כן. אבל לא כל אתה, היום יש לך אטום אחד, ברגע אחד מחסה לך, לא מדינה אחת, אין לך חצי עולם מסיים לך. ואם יתנו עוד אטום, אין עולם. נגמר העולם. אין עולם. יש לך אטום אחד בשוויץ, בשוויץ, אם קורה חס ושלום טעות, ואחד עוזיז את היד שמה, אין עולם, העולם נגמר, כל כדור הארץ, אין כדור הארץ. מה הם מכינים להם? מכינים להם בונקרים, מכינים להם זה. אז היית אומר את זה לפני כמה שנים, יבוא יום, יבוא המשיח, ואלו יהיה עולם, לא האמינו לך. אבל הנה, אלף השישי, סוף האלף השישי אנחנו. ואנחנו כבר נמצאים בשקיעה בבין השמשות, כך כותב הגר"א. אנחנו נמצאים בבין השמשות של הגאולה. אז מה צריכים? צריכים להוסיף בתורה, להוסיף במצוות, בפרט בראש השנה, שראש השנה זה זמן גדול מאוד, שאדם יוסיף בו תפילות ובחיות ושמחות. זה הימים האלה, זה הימים המסוגלים ביותר של ראש השנה. לכן מה אתה מתפלל כל הזמן? זוכרנו לחיים ולחפץ בחיים. מה הכוונה חיים? אתה חושב חיים גשמיים? בחלום הלילה, הכוונה חיים הנצחיים בעולם העליון. זוכרנו לחיים, הכוונה החיים הנצחיים לנשמה שלנו. אחרי זה כותבנו בספר חיים, זה הכוונה החיים טובים לגופנו. אבל בהתחלה מה אתה מתפלל קודם? תפילה הראשונה, זוכרנו לחיים. מה זה חיים? חיים הנצחיים לעולם הבא. מלך חפץ בחיים. כותבנו בספר חיים, זה לגופנו. מה, נח אלוהים חיים, שהקדוש ברוך הוא חפץ, שאדם שב בתשובה, ולא להפך מזה. הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יחזור בתשובה, ועל ידי זה יקרב אותו אליו. במקום שיעניש אותו על כל העוונות, על כל העוונותיו. תמיד הקדוש ברוך הוא רחמן שברחמנים. לכן כל הימים האלה, כמו שאמרנו, צריכים להשתדל בהם. אחר כך יש לנו ליל ראש השנה, פלל את התפילה, חזן פותח, אחות קטנה, כן, תפילותיה וכו'. גומר את זה, מתחילים את התפילה. שימו את התפילה בשמחה, בניצה, מאחלים אחד לחברו, לשנה טובה תיכתב ותיחתם לאלתר לחיים טובים ולשלום. כך הביא הטור, וכך הביא הרמה בסוף סימן תף קוף פבץ עפתת. שנוהגים בימים האלה, יש נוהגים כבר מראש חודש אלול, ויש נוהגים כבר מטו באב, וחתם על זה הגאון ממונקת בספרו של ישראל וסימנך, 15 באב ג' תריה, כתיבה וחתימה טובה, בדיוק. בלי כולל, בלי ראשי תיבות, בלי ספי תיבות, בדיוק אותו דבר. כי מטו באב כבר האדם מתחיל לזכור את ימי השליחות, ימי המפרט עכשיו, שאנחנו כבר בטו אלול ללילה. אנחנו כבר חצי חודש עבר חודש אלול. איך הימים עוברים? בטילים. צריכים עכשיו להכין מטענים, מטענים, מגבי מטענים. כמו מחר בעזרת השם, כבר עוד שבועיים זה ראש השנה, אז צריכים להכין את עצמנו כמה שיותר. אחרי התפילה, יבוא לבית, תשתדלו שכבר הסעודה תהיה מוכנה על השולחן. הסימנים יהיו במקום, הסלטים, הכל יהיה מוכן. כן צריכה אישה להזדרז, כך כתב בן איש חי. פרשת ניצבים עוד בב, חביקף החיים. תפקוף פגים מסיף קטן א', צריכה אישה להיות זריזה ולהחליף גדה מבעוד יום ולהדליק הנרות כשאר יום טוב ולסדר מקום, מושב הסעודה, לערוך השולחן, לחסות אותו במפה יפה לפני שיבוא בעלה מבית הכנסת. היא לא צריכה ללכת, אישה ליל ראש השנה לא צריכה ללכת לבית הכנסת. כל אל שבת היא באה, ליל ראש השנה היא לא צריכה ללכת. למה? שתכין את הכל בבית. והיה, היא מכינה את הכל, על רבה, תלך לבית הכנסת. המצווה של האישה זה להכין את הדברים על השולחן. שהבעל יבוא, הכל יהיה מוכן, בפרט אם יש אורחים, וכך כמעט אחד שלא נמצא, או מתארח, או מארח, כולם נמצאים. אז אחריך הרבה עזרה צריך שמה. לכן זה טוב לפני כן, בערב ראשונה, האיש יעזור. ושתדל שהכל יהיה מוכן, והאישה תהיה זריזה ביום הזה. לא תהיה ככה בקרירות ידיים, אלא הפוך, ראש השנה, לחזק את בעלה, לשמח אותו, שלא חס ושלום יכעס. כי אם יכעס אמרנו, פספס כל השנה כולה. אז צריכים ראש שנה יותר, שהאישה תשים לב שהכל יהיה מוכן ועומד ולא יתקוטט עם אשתו. כי הכעס הוא סימן רע ביותר בפרט יום זה. הוא אומר, ואם והיה ובאת ולא לא יסתדר לך, טוב, תדון אותה לכפסות, אז עכשיו אתה לא תכעס. היא צריכה להשתדל. אבל אם היא לא הספיקה, זה הילד ההוא מסכן נפל, זה הילד ההוא בדיוק היה צריך לנוק, זה הילד ההוא, לא חסר מקרים. הייתה עייפה, חלשה. והכינה, עד שבישלה את הראש כבש, לקח לה הרבה זמן עד שבישלה אותו. אז המתכונים, אמא שלה, מסבתא שלה, מחמותיו, הוא עד שעשתה את כל המאכלים. לוקח זמן, ראש השנה, שבוע לפני כבר מכינים את כל הדברים.
יום אחד אתה מכינה את התפוח מדבש, תפוח עם סוכר, מבשלת. יום אחד היא מכינה לך את התבשילים האלה, יום אחד הלוביה, מבררת אותו, בוררת, בודקת, האורס, את הדברים. לא ברגע אחד מכינים, זה בפרט עכשיו השנה שלך שלושה ימים. חמישי, שישי, שבת. בואו, כמה דברים צריך להכין? צריכים מבעוד יום ללכת למכולת אלי ולהביא שם הרבה הרבה סלים צריך ללכת שם. אז זה לכן ראש השנה האדם צריך, ואם אדם דלק הזכות, ידונו אותו הגמרא אומרת בשבת דף חוף חף זין, רב יש שם כמה מעשיות, שמי שדן את האדם לכף זכות, דנים אותו מן השמיים לכף זכות. לכן בפרט ראש השנה, שאתה זה יום הדין, ואתה צריך שידונו אותך מן השמיים לכף זכות, תשתדל גם אתה לדון בבית את אשתך לכף זכות, אם לא הספיקה ולא הכינה. אחר כך, הביא רבנו הארי, ספר פרי עץ חיים, כותב שם, שכשיוצא מבית הכנסת, ילך לביתו וישמח ליבו ויגל כבודו ויבטח בהשם יתברך ויקדש בלב שלם ובנפש חפצה וירחיק ממנו כל יגון והנחה ויסדר שולחנו ויוכל וישמח כי הוא יום טוב. זאת אומרת, אין עצב, אין עצבות בראש השנה. יראה כן, עצבות אין. יום של שמחה, תבוא לבית, כותב החיי אדם, איך שאתה בא מיד תאחל, תזכו לשנים רבות נעימות וטובות, ראשי תיבות תזל רנו, תזכו לשנים רבות נעימות וטובות, בנים עם האבות, שנה טובה מבורכת, חיים טובים, כתיבה וחתימה טובה, כתב בסברת צדיקים וחסידים, ספר פרנסה וכלכלה, ספר הצלחה, יהיה לך שנה מבורכת, שנה טובה, בפרט ההורים, יתפללו ביום הזה על הילדים יותר, יברכו אותם, כולל שבת צריך, כולל יום טוב, בפרט ראש השנה, שראש השנה לא יפספסו ילד אחד, כולם ילכו בהרכנת ראש, בפרט עם ההורים שלך בחיים, האבא או האמא, דבר גדול מאוד רבנו הארי כותב בשער הכוונות, ילך לאמו ונשק לה את ידה, ותברך אותו. ומה יברך אותו? שמה, שירוויח בלוטו? יברך אותו שיהיה תלמיד חכם, שיהיה ירא שמיים, שיגדל בתורה במצוות, שיהיה לו חיים טובים, אם הוא לא נשוי, ועדיין אפילו אם הוא ילד. תברך אותו שיזכה בעזרת השם לזיווג טוב בעיתו בזמנו, תברך אותו שיהיה לו חיים טובים, שלא יזדקק לרופאים, שתמיד יגדל בתורה ומצוות ומעשים טובים, בפרט אם יאמר עליו כמה פסוקים שכתבו אותם המקובלים. פסוק אחד זה הפסוק אוסרין לגפן עירו ולסורק אבן יעתונו כי בזבאיין ושוב דם לסת זוח אחרין יעיניים יעניינו לשיניים מחלב, זה פסוק. והפסוק השני יאמר בן פורת יוסף בן פורת עיניים ונוסד העלי שור, והפסוקים האלה יכפול אותם שלוש פעמים. כל פעם שאדם מברך את ילדו, בפרט ערב ראש, בפרט ליל ראש השנה, יברך אותו, ישים את ידו, יבוא יברך אותו, אחר כך גם קודם כל האמא, אחר כך האבא, רבנו אריקו, קודם האמא, אחר כך האבא, האמא יברכת ואחר כך האבא יברך. למה? זה על פי סוד, ככה. אף על פי שאצלנו ביהדות האיש יותר חשוב מהאישה. לכן זה לא טוב שבהזמנות כותבים קודם כל את השם של הכלה, נישאים. אני יודע מה, דבורה עם יוסי. זה לא, קודם כל תכתוב יוסי, אחרי זה דבורה. אותו דבר גם בשמות ההורים. הורי החתן, קודם כל תכתוב את האבא, ואחרי זה את האמא. ככה, למה? למה זה ככה? יש מהפוסקים שאומרים, מאיפה זה בא הרי? זה בא מאומות העולם. יש מהפוסקים שאומרים שאם אדם כותב ככה בהסכמה, בהזמנה, עבר עלו לא בחוקותיהם לא תלך. צריכים לשים לב לזה. זה לא ידוע, ההלכה לא מפורסמת, כמו שיש הרבה דברים שלא מפורסמים, כמו זר. פרחים במקום של נפטר. גם, זה גם אסור, חוקותיהם לא תלכו. הרבה אנשים לא יודעים את זה. למה הם לא יודעים? לא למדו. צריכים ללמוד, חוקותיהם לא תלכו. יורד דעה, סימן קופה אינחת. הרי מאותה הסיבה של חוקותיהם לא תלכו, לגבי הטענית של ערב ראש השנה, שמרן הביא, בתו קוף פא' סעיף ב', הביא שם הרמה, שיש כאלה שנהגו, יש כאלה שנהגו לאכול בערב ראש השנה, קודם על אותה שחר, כמו שכתב המערי, למה? כיוון שלא יהיה חוקות הגויים. משום חוקות הגויים שגם הם נוהגים לטענות בערב החגים שלהם, כן? הם מטענים 30 יום בשביל אחר כך להרביץ איזה כבש. אמר לי מישהו, שבועיים הם לא נמצאים כאן. הם, הכבש שלהם מכביד להם את הראש. שבוע, כבר ככה הראש להם טבל. אז ככה עוד, עוד הוסיפו גם את הכבש, נהיה גם ראש של כבש. לכן תמיד זה יחול לפני ראש השנה, שנהיה לראש ולא לזנב. ואם דווקא ראש של כבש. אז זהו, אחר כך מגיעים לבית, כמו שאמרנו, אז יושב על השולחן, וישב, יאמר בהתחלה,
פתח אליהו. זה פותח את הלבבות. ככה מתחילים. הרי ברכת את הילדים, ברכת את האישה, אחד ברך את השני, יבקשו מחילה אחד מהשני, יתפייסו. וגם לא ישכח, יקנה מתנה לאשתו. זה חג. כל חג, יש לנו הלכה, הוא בא בשולחן ערוך בלכות יום טוב, בסימן תם קוף חפתת, קורא בגמרא בפסחים קופתת, עכשיו יש לך לקנות פעמיים, גם לכבוד ראש השנה וגם לכבוד סוכות. אין עושים מצוות חבילות חבילות, לא תיתן לרבפה. תיתן מתנה אחת בראש השנה, מתנה אחת תקנה לה לי, לכבוד חג סוכות. למה זה דבר גדול? ככה היא תבוא שמחה לחג, קנה לה איזה בגד, קנה לה איזה תכשיט, קנה לה, ואם יש לה הכל, אז תיתן לה כסף. תגיד לה, קחי, זה בשבילך, תעשי מה את רוצה. מה? האישה צריכה לבקש רשות מהבעל על כל דבר שהיא עושה. זו ההלכה. צריך לתת מתנה לאישה לפני ראש השנה. אני לא מכיר את הפרוצדורה, אני מכיר את הפרוצדורה של התורה. אני יודע מה נוהג אצלנו. אני יודע מה נוהג אצלנו, אז אני לא כל כך מעורה כל כך מה קורה שם. פעמיים אני חותם. אין בעיה, פעמיים להביא לפעמיים אני חותם. מה, הם יום האם? מה זה יום האם? זה הכל שטויות. יום האם, יום האהבה, יום הבטיח. זה אסור לחגוג את זה. שמעת? זה מישהו. מי שעושה יום הדברים האלה, מי שעושה את הדברים האלה בגלל ימים האלה, אז הוא משוגע אחד גדול. שמעת מה אני אומר? זה לא שלום בית. אין, זה לא שלום בית. שלום בית תעשה יום אחר. יום אחר, לא ביום שהסיטרה כמו איזה. לא ביום של סיטרה. לא ביום של סיטרה. תעשה יום, תעשה, תן לה ביום הולדת, יביא לה. לא חסר ימים. לא חסר ימים. לא חסר ימים לבוא לתת לאישה דברים. לא חסר. יום אהבה זה יום התורה. זה יום אהבה, זה יום חג ראש השנה, זה חג שבועות, זה ימים טובים. זה יום אהבה. יום אהבה המציאו לנו כל מיני הולכים ושטויות וכל מיני. חדשים מקרוב באו. לא שערו מבותיכם. שובשים כולם. אדם צריך להיות בסך הראש על כתפיים. יש לך חגים שהתורה קבעה. אף אחד לא יכול לייצר לנו חגים. רק מה שרבותינו הקדושים חזל, זיכרונם לברכה, ואין שום חג אחר. כל החגים שתמציא, הם לא חגים. והפוך, אסור לנהוג בהם. הבנת? זהו. אז לא חסר, אם אדם רוצה לתת לאשתו, יכול לתת לה, תאמין לי, אם בבוקר תקום ותיקח מכתב לפני שהיא יוצאת לעבודה, ותכתוב לפתק על המקרר, תכתוב לה לאשתי, יקירתי, אהובתי, אני מעריך אותך מאוד, תודה לך על כל החינוך והטיפול שלך בילדים, תודה על הכביסה. מתי אמרת לו לאשתך תודה רבה על הכביסה הפעם האחרונה? מתי אמרת תודה רבה על השטיפת כלים? מתי אמרת על הבישולים? טוב, על הבישולים יותר מצוי, שאדם אומר, אבל מה עם כל העבודות, היא הולכת לפה והולכת לשם, אז מה? זה תכתוב תודה רבה. תודה רבה, וכן נפוך, אם אתה תכתוב, גם היא תכתוב לך. תודה רבה לבעלי היקר, תודה מה זה אם אתה מקבל בבוקר, תודה רבה לבעלי היקר. אתה נהיה פנטר בעבודה, אתה כל היום שמח. שמעת? רק מחיוך אחד שאשתך נתנה לך, איך אתה תרגיש. בסדר, אבל תודה רבה. שיהיה תודה. שיהיה הערכה. אז כל שכן עכשיו בערב ראש השנה, תשלח לה איזה שנה טובה. לא עכשיו אומר לך, תכנה, גם יש לך מיליונים. לא העיקר פה עכשיו זה השנה טובה, שתקנה לה איזה משהו. העיקר שהאישה תראה שמישהו חושב עליה, מישהו חושב עליה, שמישהו אכפת לו ממנה. אחר כך יש לנו בשני הלילות, יש לנו בקידוש את ברכת הגפן וברכת קידוש היום. אחר כך יש לנו ברכת השהיינו. אחר כך, בליל שני, אם הוא רוצה שמברך שהיינו, אז אם יזדמן לו פרי חדש, יניח אותו לפניו ויכוון עליו. כמו שמרן הביא בשולחן ערוך בסימן תברש. שבליל השני שלכן הבן איש חי, רבן יוסף חיים, רבן יוסף חיים הבן איש חי, היה שומר את השהחיינו לראש השנה. מה פירוש? הם בחוץ לארץ בבגדד, חום אש שם, 50-55 מעלות, אש רותח שם. לא שייך שאתה לא תקנה לך כל הקיץ המאכל, זה אבטיחים. לוקח הבטיח, שם אותו בחידקל, שם אותו כמה דקות מתקרר, אתה אוכל. שם תראה, אם אתה רוצה לדעת מי בבלי, תראה אותו הולך לשוק,
לא קונה אבטיח אחד, עולה 8, 7, 9 אבטיחים, ממלא אותו, שק שלם, כל הבית מלא אבטיחים. אחרי הייתי בא לבית של סבי, הבית מלא אבטיחים, כל החור, היינו ילדים משחקים בזה, לא ידענו שזה אסור. כמו כדורים, זה משחק מפה, הוא ים של אבטיחים. רבן יוסף חיים חצי שנה לא היה אוכל אבטיח, והיה מחכה בשביל זה לברך שהחיינו בראש שנה. דבר על התאוות. עכשיו, לגבי מה שאתם שואלים, לגבי הסימנים של ראש השנה, עוד לא התחלתי לומר, כבר שאלתם, אז אני כבר עונה. הסימנים של ראש השנה, רבן יוסף חיים כותב, בפרו בן יהוידע, המסכת הוריות בדף י"ב, שהסימנים הן בין ביום ובין בלילה. בסימן אח, כתוב בגמרא, לעולם, מת הגמרא, אם יהר, אדם רוצה שיהיה לו שנה טובה, יהר רגיל בראש שתה, יהר רגיל בראש שנה, לאכול, מקום אחד כתוב, לאכול, שני גמרות, הוריות י"ב, קריטות ו'. מקום אחד הגמרא הביאה למחר, מקום אחד הגמרא הביאה למחזה. אומר, מה זה רגיל? אומר, בן ישחי, רגיל זה 3 פעמים מינימום. כשאדם רגיל לעשות דבר, זה כמו בנדר. אדם נדר, 3 פעמים עשה, זה כבר נקרא אצלו נדר. זאת אומרת, אותו דבר גם כאן, רגיל, הכוונה 3 פעמים. אז איך זה? פעם אחת בלילה, פעם אחת ביום, שוב פעם אחת בלילה. אז אם בלילה, אז ודאי גם ביום אחר כך. כאן בן ישחי כותב שנוהגים לעשות הסימנים בין ביום ובין בלילה. ומה העניין של הסימנים? סימנים זה העניינו שאדם יהיה לו סימן טוב לכל השנה. אין לך סימן טוב לכל השנה כמו שאדם ילמד תורה ויעשה תשובה בראש השנה. יותר מכל הסימנים האלה, נכון? שרבותינו עברו, זה מובא בגמרא, זה לא מנהג שהתחדש לפני כמה שנים. זה כבר מובא בגמרא. בזמן רבותינו בתלמוד היו עושים את זה. בגמרא הובא שמה 5 סימנים. תמרים, מרוביה, וכל 5 דברים האלה הובא כבר בגמרא. ויש בזה סווקרתי והסילקה, כל הדברים האלה הובא המהר"ל. רגע, אתה שואל שאלות הרבה היום. חכה, תן לנו ללמוד. אז נלמד הכל, בעזרת השם. אז יש לנו אחר כך, יש לנו את כל הדברים, גם 5 דברים שמובא בגמרא, גם אחרי זה את הדברים שהובאו בתלמוד, בשולחן ערוך שהביא לנו, רוביה וקרתי וסילקה ותמרה וקרה, ויש לך אחר כך את הרימון, ותפוח בסוכר, או תפוח בדבש, כל אחד כמו כדי אידלה, וכמה פעמים נאמרו בזה, ואת רוג, כתב הטור לקחת, רבי חיים פלאג'י הביא את זה גם כן, ואתה לוקח את האתרוג ואומר לי רצון שני, הדור לפני קוני, יהיה לי שנה טובה, מהודרת, והתוניסאים, רבי חלפון משה הכהן כותב, נהגו להביא גם כן לב, ויש כאלה נוהגים לקחת ריאה, והרבה הרבה מנהגים יש, ויש כאלה לוקחים, ויש כאלה, כל מה שיש על השולחן, אומרים עליו איזה סימן. יש להם גזר, אז אומר, יגזור עלינו גזרות טובות. יש לו שם אורז, אז גם כן אומר שמה, אני יודע איזה ברכה ממציא, ירבוז. וכל מיני ברכות, אוכל, כל ברכה שאומר, אומר עליה משהו. למה? מה העניין? העניין הוא שהכל יבוא ויעשה את הכל בשביל לרחמים. וגם יש לך את הראש, ראש כבש, למה? יש לזה גם את הלב שנהיה לראש ולא לזנב. ואת זכר לעקדתו של האלו של יצחק, אבינו עליו השלום, שיתמלא עלינו ברחמים. אז לכן, יש לנו גם. אז יש לנו את הסוכר. בן ישחק כף החיים כתב שיש נוהגים גם כן בליל ראש השנה לקחת את הלחם ולהטביל במוצי. כל שבת אתה עושה אור, כל חול, כל סעודה שאתה אוכל אתה מטביל במלח, נכון? בליל ראש השנה ראוי לאדם גם כן להטביל בסוכר. למה? סימן הטבה. ונוהגים להשאיר את הסוכר הזה עד אחרי שמחת תורה, שכל הזמן שאוכל, יטביל את זה גם במלח וגם בסוכר. לכן זה גדול מאוד שאדם יעשה כך. כך יש לך את כל הסימנים, כמו שאמרנו, וזה סדר שנכון לבקש רחמים, מטבל פעמיים, גם בסוכר וגם במלח. פוך, כף החיים כתב, הזהיר על זה, הכף החיים כתב והיזהר שלא יטביל בסוכר, ואחרי זה אומר, קודם כל יטביל במלח, כמו כהלכתו, ואחר כך יוסיף את המנהג שגם כן יטביל בסוכר. למה? כי מלח לא מבטלים אותה בשום סעודה. מלח לעולם צריך להיות על השולחן, וגם לא בשעת סעודה. המלח, מלח ברית עולם היא. לכן זה חשוב. בפרט אם אדם ישים אזוב על השולחן גם. אזוב זה הזעתר. חשוב מאוד, בפרט בשבת. והקבלה ראוי מאוד שאדם ישים כל השבוע על השולחן. בפרט בשבת, שלא יהיה, לא יזיר מהשולחן שלו מלח שיצלוחית. מלח וזעתר. אני עד היום
כבר קניתי לא יודע כמה עד היום. למה כל כמה הזה, בא ילד שובר אותו. מה בא? הוא חשב. הוא תודה לאשם שיש ילדים ששוברים. אז זה, אף על פי כן, אז יש תסיב. חשוב מאוד שיהיה זעתר ויהיה זה. למה? האזוב זה מציל את האדם מכל המקטרגים. לא יכול, אם אדם יש באזור שלו זעתר, אלה, הכישופים, המקטרגים, לא יכולים להיכנס אצלו. לא יכולים להיכנס לסוף. פרט הבן ישחי כותב שבערב שבת הבן ישחי כותב שעל פי הסוד ראוי לאדם שירחץ את הידיים שלו בזעתר קצת. כך זעתר וירחוץ אותו. בערב ראש השבת, בערב שבת. כל ערב ראש שבת. נכון? פסוק מפורש. תהילים נ"א. בזני ואזוב את הר, בזני ולגלבין, אה? של גלבין. אזוב זה זעתר, כן. אזוב זה יסוד גם. בן אוהרי כותב, אזוב זה יסוד. יריחו בזה, לכן לא עליכם לא יבוא ולא יהיה, חוץ מעכשיו, אם יש איזה נפטר, אז נוהגים לשפוך שם קצת זעתר בציון, שקוברים אותו, אם תשפוך שם זעתר קצת בציון, כבר בשעה שזו, מסמים אותו באותו מקום, זה סגולה שלא יגועו בו המקטרגים. למה? אזוב מבריח את הכל. יריחו בזה כל המקובלים. אחר כך יש לך את העניין הזה, כמו שאמרנו, של הסימנים, בסדר הזה נכון, בין על פי הפשט, בין על פי הסוד. ומה עושים? אז ככה, אז נוהגים, יש נוהגים לקיים את הסימנים אחרי הקידוש, קודם נטילת ידיים לסעודה. ויש נוהגים לעשות את זה בתוך הסעודה, אחרי שאכלו כזה יתפת. והעיקר, העיקר להלכה, לעשות אותו בתוך הסעודה. לא לפני. למה? יש בעיות של הברכות, ברכה אחרונה, תברך, לא תברך, כמו הסיפור של ליל פסח עם הכזית, עם הכפס. למה אתה אוכל שם פחות מכזית? הרמב״ם דעתו בלכות פס, בלכות שיהיה פסח, הרמב״ם כותב לקחת כזית, אבל ואף על פי כן אנחנו נוהגים לא לקחת כזית בדרכה, כמו שמר הנביא שם בסימן תבעין ג'. למה הסיבה? שאם תאכל כזית, תברך בורא נפשות, לא תברך בורא נפשות. צד אחד אומר לך כן תברך, למה אכלת? צד שני אומר לך לא, אל תברך, למה? כי עוד מעט אתה אוכל סעודה, ואז ברכת המזון, תבוא ותפתור. לכן נוהגים באמת בראש השנה, גם כן זה הכי טוב, שאדם יעשה את הסעודה אחרי שאכל כזית פת, ואז ממילא, כמה שאכל, לא צריך לברך אחר כך ברכה האחרונה. וכך סיכם לנו גם בספר חזון עובדיה, עמוד צד ג' גם בסימנים, כמו שאמרנו, שאתה לוקח את זה ומברך אותם, אז יש לך ברכת העץ, ברכת האדמה, ברכת האדמה יש לך על הלוביה, ברכת העץ יש לך על התמרים, על הרימונים, על החבושים, אני יודע מה, כל אחד מה שמביא שם, אחד הביא פעם חבוש, היינו, אמר, יהי רצון שנזכה לחבוש את היצר, גם כן. אז זה טוב, זה. תוספת. טוב, נורא, אתם יכולים להוסיף, בזה אין בעיה להוסיף. וזה לא נאמר כל המוסיף גורע. למה? יש כאן סימנים טובים. בהתחלה, מה ייקח? יש לנו סדר קדימה בברכות. דבר ראשון, ייקח את התמרים. ייקח את התמר, יברך על זה בורא פרי העץ, ויאמר, ירצון מפניך, אדוני אלוהים אבותינו, שיתנו אויבינו ושונאינו, כל מבקשי רעתנו. מה העיקר? יכוון על השונאים שלנו. אלה המקטרגים בעולם העליון, זה היצר הרע. איתנו, יזוז מאיתנו כבר. אז מה הסדר ככה? הוא לוקח תמר אחד, ברך על זה העץ ואחר. לא יגיד לי רצון עוד, שלא יפסק. קודם כל יברך העץ ויוכל. אחר כך התמר השני, יאחז אותו, יאמר יהי רצון, ואחריו. לכן פה, ראש המשפחה, אם זה הסבא, אם זה האבא, כל מקום, הוא תופס את הסדר הלינה, הוא מגבש את כולם, כולם אחריו, הוא המפקד. כולם אחריו, הוא יברך בורא פרי, כולם עכשיו תופסים את התמר. אתה חושב כולם זוכרים משנה שעברה? אף אחד לא זוכר. אז כולם עכשיו תופסים את התמר וברכים. אחרי שבירך על התמר, עכשיו אנחנו אומרים יהי רצון. כולם יגידו, לא רק הבעל הבית, כולם יגידו ביחד. אלה מחזור פתוח, יגידו יהי רצון מלפניך. שם אלוקינו ועבדנו, שתם אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. אחר כך, יש לך את האדמה. אחרי שבירכת העץ, אתה תוקח את האדמה, כמו מלון למשל, כמו אבטיח, משהו שהוא לא קשור לסעודה, משהו שהוא תפה, משהו שהוא עיקר, תברך עליו ותכוון לפתור. והעץ, את כל הדברי העץ שאתה הולך לאכול. ובאדמה, תכוון לפתור את כל הענייני האדמה שאתה הולך לאכול. כל הדברים האלה. אחר כך, תמשיך את הסדר הסימנים שמובא בגמרא ובשולחן ערוך, זה הקרטי והסילקה והקרה והרוביה, הלוביה, כל אחד קוראים לזה רוביה, יש כאלה קוראים לזה לוביה.
איך שתרצה, אבל אתה בשל אותו טוב. שים לו אחרי זה קצת מלח, טיפה, וזה, תאכל את זה, זה מעדן. אז בשהחיינו, יש לך את השהחיינו בקידוש, שם עדיין הדברים לא נמצאים על השולחן. שים אותם בצד. אחרי הקידוש, תביא את כל הדברים ותאכל לברך שהחיינו על התמר, אם הוא חדש, או על האתרוג אם יש לך, או רימון, כל הדברים האלה, זה פירות חדשים. היום השני זה כבר עמדנו מקודם כבר, סימן תברי סעיף ב' יביא משהו חדש, אבל ביום הראשון אתה מברך שהחיינו גם בלי קשר. עכשיו, בא שהחיינו, בעץ, באדמה, כל זה לא צריך האבא לברך אחד לכולם, אלא כל אחד יכול לברך לעצמו, וגדול העונה אותו מן המברך, כל אחד יברך, ירבו בברכות, ירבו באמנים, וגדולה הזכויות האלה שאדם יאמר אמן, בראש השנה ודאי שזה יועיל לו ליום הדין. אחר כך, אומר השלה הקדוש, תדע לך שכל פרים הסימנים האלה זה סימן לאדם שיזכור ויתעורר בתשובה ויתפלל על הדבר הזה. הוא אומר, מה זה רוביה? שירבו זכיותינו. מה זה קרתי? שיקרתו שונאינו. מה זה רימון? יום יום מצוות כרימון, שיהיה לנו הרבה מצוות. לכן, למה אתה לוקח רימון דווקא? כי הרימון, כתבו המקובנים, שאם תספור, אומר, פעם אחת ספרנו רימון אחד, ומצאו בו תרייג גרעינים. אז לא בטוח שבכל רימון יש, אבל יש רימונים שיש להם שם תרייג רימונים. לכן הגמרא אומרת, מסכת ערובין בדף י"ט, במגילה בדף ו', מסכת חגיגה בדף כ"ז, בסנהדרין ל"ז, הגמרא הביאה בכלל ברכות נ"ז, הגמרא הביאה שם, אפילו רקנים שבח מלאים מצוות כרימון. לכן ראש השנה אתה רוצה לבוא ולהרבות בזכויות, אתה לוקח את הרימון ואתה אומר, הנה הרימון הזה כמה גרעינים יש לו, גם אני רוצה שירבו זכיותינו כרימון הזה, יותר מרימון, רק לכל הפחות שנהיה כמו רימון. אחר כך יש לך שם אחרי זה את התפוח. מה זה התפוח? זה השכינה הקדושה, היא נרמזת, הקל תפוחים קדישים. ניקח את התפוח ויש אומרים יבשל אותו בסוכר, יש נוהגים אותו בדבש. למה יש כאלה נמנעים מהדבש? אלא כיוון שהדבש הוא דין, הוא רומז לדין, ואנחנו עושים את כל הסימנים לטובה. אנחנו רוצים לעשות סימן לטובה, ואתה מביא דבש? לכן יש שנמנעים, ככה יביא בן ישחיים לאכול דבש, אלא עושים את זה תפוח בסוכר. אבל מי שנהג לעשות תפוח בדבש, אין בזה שום בעיה, יכול לקחת תפוח בדבש. כן, זה גם לא דבש אמיתי היום, כל היום זה סינתטי. בכל אופן, גם זה יכוון להמתיק את הדינים, יעשו את הסוכר, יעשו עם זה, כל אחד מה שיעשה. מי שהולך על פי הסוד לא ייקח דבש בכלל בראש השנה, למה? כי זה רומז לגבורות ודינים, אנחנו לא רוצים להתעסק איתם. אבל מי שלא, מאותה סיבה הרי נהגו לא לאכול ענבים. למה נהגו לא לאכול ענבים בראש השנה? ענבים שחורים, ענבים לבנים, נהגו לא לאכול ענבים עכשיו. יש אומרים כך, למה נהגו לא לאכול ענבים? כיוון שהענב הוא רומז לחטא את הדעת. ומאס גרחץ את הדעת היה מן גפן. אז נכון, יש שדחו את זה ואמרו, אם ככה איך אתה אוכל לחם? מן חיטה היה, יש מי שאומר. ואיך אתה אוכל אתרוג? הרי יש מי שאומר שהיה אתרוג. אז כל אחד אומר כך ואומר כך. לכן, מי שנהג ויכול, יכול להמשיך לאכול. רק מה, לא יאכל שחורים, ענבים שם, כמו שכתב הגר"א במעשרה. בכל אופן, העיקר בדברים האלה כותב השלה הקדוש, יתפלל הקדוש ברוך הוא. וגם ייזהר מהתולעים בימים האלה. אז זה כמו שאמרנו, עושה את זה בלילה, ואחרי זה גם ביום, ושוב בליל ראש השנה. גם יש לנו נוסח של תפילה שכתב אותה בן איש חי. לימוד, אומר ככה, אכן שנה וברכותיה. יש לנו את התפילה הנפלאה שכתב אותה רבנו יוסף חיים, שבהתחלה אומר פתח אליהו, אחר כך יש לך 12 פעם ונח מצא חן בעיני השם, אחרי זה 12 פעם ויזרע יצחק בארץ ההיא ואמצא בשמים השם וראו השם, אחרי זה 10 פעמים כי ימיך מקור חיים ברוך אני ראו, אחרי זה 17 פעם כמניין טוב אור זרוע לצדיק ולישר אלה בשמחה, אחרי זה ואמרתם כל החי ואתה שלום ותוכל שלום ותוכל שלום, גם כן אתה אומר אותו 10 פעמים. אחרי זה יש תפילה נפלאה, אנא אדוני האל הגדול הגיבור והנורא, תפתח לנו שערי אורה, בזכות הצדיק הסופר עזרא, תפתח לנו שערי אהבה, בזכות אביי ורבה. זה, כל זה מכוון על פי גמרות וחזלים וזוהר ומדרשים, פלא פלאות, זו תפילה, זאת נפלאה. אתה אומר אותה, אחרי שאמרת את זה, כל השערים, אתה אומר אחר כך, שנה זאת תהיה שנת אורה, ונהיה חכמים ונבונים בתורה, שנה זאת תהיה שנת ברכה, ואל אדוני המלוכה,
כל זה התפילה, ואז אתה עומד ועושה את הקידוש והסימנים, כמו שאמרנו, הכל כהלכתו. אחר כך יש לך התפוח, אתה אומר את זה, דש, עלינו שנה טובה ומתוקה. אז יש אומרים כדבש, ויש אומרים לא, אל תגיד כדבש, למה? שיהיה יותר מהדבש. אז תגיד, סליחה, עלינו שנה טובה ומתה. יש אומרים לא, כדבש. למה? כי הדבר הכי מתוק זה דבש. אז אומר לך, לא, תגיד, אל תגיד דבש, תגיד, שיהיה שנה טובה ומתוקה. יותר מהדבש, שיהיה מתוק מתוק, כמו שאומרים. אחרי זה לוקח הראש של כבש, היום ראש של כבש עולה יקר. כל השנה איפה? גרושים. ראש השנה עולה יקר מאוד. אז עכשיו לא חייב האדם לקחת את כל הראש לשים לו על השולחן, אלא אחד יכול לקנות ראש אחד גדול, ולקחת, העיקר שיהיה חתיכה מהראש, לא צריך צורה של ראש דווקא. אלא אפילו חתיכה מהראש גם בסדר, כי העניין הוא זה סימן. ואם אדם אין לו, ילך שם על הרול הזה, על העדר, יסתכל בעדר, יגיד, שאני אהיה לראש ולא לזנב. אם אין לו, ייקח ראש של דג ויגיד על ראש של דג. אחד אמר לי, אני לוקח את הראש של אשתי, לא אומר עליה, שאני אהיה לראש ולא לזנב. אמיתי, ראיתי מישהו ככה עושה. כל אופן, אז מה הוא אומר? שמה שנהיה לראש ולא לזנב. אבל מה העניין אחרי זה? תזכור לנו עקדתו ואלו של יצחק אבינו עליו השלום, בן אברהם אבינו השלום. אחר כך יש כאלה, אמרנו, לוקחים לב. אנחנו לא נוהגים לקחת לב. למה? כי על פי הקבלה נוהגים לא לאכול לב כל השנה בכלל. למה? אדם שאוכל לב של בהמה או לב של עוף משכח תלמודו. וגם יהיה לו לב של זה. ככה כתוב בגמרא, הוריות י' ג' עמוד ב'. אומנם בגמרא מוזכר רק לב של בהמה, אבל המקובלים הוסיפו גם לב. וסימנם מלך, מוח לב כבד. אבל אמרנו שהתוניסאים נוהגים לאכול לב. אומרים שתפתח ליבנו בתורה ותלבבנו. והריאה שתהיה השנה באה עלינו קלה כריאה. כל זה, כל אחד, העיקר שבדברים האלה, האדם, כמו שאמרנו, משתדל לכוון בהם לכבוד השם יתברך. ואחר כך יש לך את הלימוד בראש השנה. עשה את הסעודה, אכלו, יאללה, בוא נלך לישון. לא, שב על השולחן. אין עיתונים בראש השנה, רבותיי. עיתון זה מוקצה כבר ככה, אבל בראש השנה כל שגן. לא לקנות עיתונים השנה. ראש השנה אסור לקנות. לא מסתכלים בעיתונים, לא משנה דתיים, לא דתיים, חרדים, לא קונים עיתונים לראש השנה. יש מוסף, ויש נעילה, ויש עוד מעט ימציאו, יש גם הבדלה, גם עוד מעט. כל זה, תוספות יום טוב, רשי, יש כל מיני. קח אותם, ראש השנה, אל תקנה. לא תכניס כזה דבר להם. אתה רוצה זכויות ליום הדין, אתה מביא לך עיתונים? קורא שם על הכלכלה, קורא שם על הכלכלה, זה קוף, זה לא בקף. זה לא כלכלה בקף, זה קוף. כלכלה, זה מקלקל. אתה קורא בראש שנה, יום הדין, ספרי חיים, ספרי פתוחים. אתה הולך קורא עיתונים, מי עלה, מי ירד, מורסי או טורסי, או בטיח, האחים המוסלמים, אלה ירדו מפה, שחררו אותם, לא שחררו אותם. עלה לך בשומן מזה, תגיד? זה יעלה לך בשומן? לא. אתה יקבל בגלל זה, יהיה לך מישהו, יכניס לך בגלל זה כמה גרושים בתוך הבנק, אז מה יצא לך אם תגיד את זה? ראש השנה, כך בסעודה, תלמד משניות מסכת ראש השנה. ארבעה פרקים כנגד גישון, יות כבב כב. הנכון הוא שבכל סעודה אדם יאמר את המשניות. אם אדם קשה לו, יש לך ארבעה פרקים, ארבע סעודות בראש שנה, כל סעודה תגיד פרק אחד. בלילה פרק ראשון, בבוקר שני, שוב לילה שנייה. שלישי לרביעי, שוב למחרת בסעודה. כולם יקראו, הכי טוב שיקראו משנה משנה, יעשו סיבוב, כמו בהגדה של פסח. תהיה משנה ראשונה, משנה שנייה, משנה שלישית. קרא כולם, וגם השנשים, גם הם יכולות להשתתף. כולם יכולים לקרוא את המשניות האלה, ויש לך, מה? מנגל בראש השנה, השתגעת? תגיד לי, אתה מאופס? ראש השנה לעשות מנגל? שואל הלכתית, אתה מתכוון. הלכתית מותר. אבל אנחנו, ראש שנה לנפנף, ראש שנה יום של דין, יום של צהר, מצד יום טוב, מצד יום טוב מותר. אבל לא מתאים בראש שנה לעשות, זה לא מתאים. מה אתה עושה כשהילדים באים? מה? הילדים אומרים לך, מה, כל השנה נפגשים, לא זה? בסדר, זה חג, הם עושים... ראש השנה זה לא יום של מפגש. ראש השנה זה שתבין ידידי. ראש השנה זה יום של דין. אנשים חושבים שהסימנים זה העיקר, השנה טובה זה העיקר, מתנות לא. העיקר זה התפילות ותקיעת השופר. זה העיקר בראש השנה, עשיית התשובה. זה העיקר בראש השנה. כל זה תוספות, מפה, משם.
אתה יכול להגיד שלא לעשות מנגל? לא, לא יכול להגיד לך לא. אני אומר, זה לא מתאים, לא שייך. ראש השנה תעשה מנגל, תנפנף. תמיד. תכין אוכל לפני כן, תחמם אותו, תשים על הפלטה ויהיה בסדר. מה, חסר אוכל טעים? תאמין לי, האוכל שהוא לא, תאמין לי, לא יודע למה, על האש, על האש, על האש. תאמין לי, האוכל המבושל פי מיליון עדיף. ברור, לנו כן. יש יחידים, ילדים אולי, אבל אנשים, מישהו נורמלי? האוכל המבושל פי מיליון יותר טעים. כן, כי את על האש. אפשר לבשל ביום, בישול ביום טוב מותר, תכין? בסדר, יום, בישול זה בישול. מנגל זה נראה כאילו כמו פורקן כזה. יושבים, נפנפים, תביא את הגחלים. ואיפה כמה הלכות יש בהלכות יום טוב של זהירויות ממנגל? ענייני ביעור וענייני כיבוי וכמה זהירות צריך שם, איך להוריד את זה, הרבה הלכות שיש שם, מסובכים. אז למה לך להיכנס לזה? אתה למדת? לא, אז מה? אז למה לך להיכנס? עדיף לא להיכנס. כך יברכו ברכת המזון בכוונה, ואם יכול ללמד, אם לא יכול, ילך לישון. ישן, ישן עד עלות השחר. לא עד, קצת לפני. קצת לפני עלות השחר, עוד שעה 4, יקום, והר הולך לבית הכנסת, יכין את עצמו, ילמד תורה לפני התפילה, פתח אליהו, לימודים, הזהרות, עניינים, שיש שיתפלח. למה לא ישנים הרבה בראש השנה? כי מכתוב בראשונים הביאו, שלא ישן, אז לא. מן דדמיך בראש השנה, דמיך כל השנה, לכן, ראש השנה ייזהר האדם לא לישון. מתי רוצה, אם עייף, אז ישן אחרי חצות היום. זאת אומרת, שעה 12:40, ילך למוח בצנעה. וגם אז לא ירביץ אותה. גור מגלל, היי, נוח. שעה, שעתיים, יאללה, ישנת ב-21, ישנת, קום ב-3. 3 תקום, יש לך תשליח עוד, יש לך מנהה, יש לך שעורי תורה, יש לך לימודים. ואם אין שעורי תורה מספיק, תקימו. אם לא תקימו, אז ישבו כמה חברים ביחד. קחו איזה ספר שערי תשובה של רבן יונה, ילמדו ביחד, יקחו רמב"ם הלכות תשובה, ילמדו, וילמדו הלכות כיפור. הלכות כיפור, הלכות סוכות, יש הרבה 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 מה לעשות, לא משעמם בכלל, הלכות יום טוב, הרבה מה לעשות. לכן, משתדל לאדם ביום הזה להרבות כמה שיותר בתורה. אחר כך יש לך בלילה הזאת, גם כן, בפרט אם יש לך שכנים וחברים וידידים במשפחה, משתדל את הסעודה, לא תאריך בה, 12 תגמור אותה. אחרי זה איך תקום מוקדם, וגם אם תקום, אתה מוכרח, למה אין מניינים מאוחר? אתה קום, תקעת שופר, עושים לו, מרת עולם. תעורר, מה הייתה עורר? מה עם השופר? הוא לא שמעתי. לך תגיד אחר כך לחזן, לא שמעתי את התקיעות, התקע לי עוד פעם, התנמנמתי, לא התנמנמתי, יצאתי ידי חובה. כל הבעיות האלה, אדם צריך בתפילה להיות מרוכז. לכן, הריחות הזאת של המחירות, היא לא טובה בכלל. לא טובה, מעריכים, מעריכים. ובתפילה, הוא מריץ אותה. תן עוד דקה, 2, 5, 10 דקות בתפילה. שתגיד על ידי שעל זיכרונות, יהיו זיכרונות ושופרות ומלכויות, צריך להגיד אותם יותר במתינות. לכן יש נוהגים, לומר, מה זה יש נוהגים? בדור הקודם כולם נהגו כך, בדור הזה כמעט רוב הבתי כנסיות כבר לא נוהגים, יש מבתי כנסיות שכן נוהגים שהחזן אומר את התפילה, תעמידה קצת בכל רם. מה יסוד המנהג היה? נהג היה, לא רק מרוקאים, כולם נהגו ככה, כולם. כולם, בכל המקומות. למה? לא היה מחזורים, לא היה סידורים, אז הם אומרים. עכשיו, היום יש לכולם מחזורים, ואף על פי כן, אם נהגו ככה, טוב שימשיכו. למה? שיהיה כולם באותו שווה. שכולם... כן, כל הבבלים אומרים. כל הבבלים. כולם היו אומרים את זה. אומרים, למה? למה זה טוב לומר את זה בכל? שבכדי שכולם יגידו את זה ביחד את התפילה. לא, זה יגיד מהר, וזה יגיד לאט, והוא יחכה החזן. כולם אומרים ביחד. ברוך אתה השם, כן, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, האל הגדול, יכוון, מילה במילה, הרי אמרנו מהמדרש כותב, שמה מעלה את התפילות, לא לפחות, בכל התפילה ראש השנה, לפחות זה תגיד כל השנה, כמו ברכת אבות, ראש השנה כל התפילה ישתדל לכוון, יותר, ראש השנה, הרי מה אמרנו, לא פנה תפילת הרער, ולא בזה תפילתה, מה זה אומר המדרש, זה תפילות של ראש השנה ויום הכיפורים שאמרנו לנו את כל התפילות, כן, ראש השנה יותר ישים לב, התקיעות גם כן, גם התוקע, צריך ללמוד את ההלכות. לא רק מי שתקע 20 שנה הוא נקרא תוקע, יכול להיות שזה שתקע 20 שנה מעולם לא למד את ההלכות. תסתכלו בשולחן ערוך סימן תקוף צדי, ללמוד מה, איפה מפסיקים, מאיפה מותר, איפה יהיה ביחד, כמה כוחות צריכים להיות, רומתים זה נקרא, כמה כוחות יהיה בכל תקיעה ותקיעה,
טו, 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 כמה שניות צריך שיהיה בכל אחד, האם עם נשימה, בלי נשימה, ביחד, השברים והתרועה ביחד, התקיעה לבד, התרועה עם התקיעה, יש בזה הרבה הלכות, צריך אדם ללמוד את כל זה. נעמאים שמה, ולא יצא ידי חובה, אז בפרט התוקע, כתוב הפוסקים, צריך שיהיה ירא שמיים גדול מאוד, לא ככה הביאו הפוסקים, כמה חשוב שבא לתוקע יהיה ירא שמיים, זה לא פשוט בכלל, אנשים חושבים שתוקע, צריכים חושבים שתוקע זה רק מי שיודע לתקוע לעשות טוב, לא, אלא עיקר התקיעה צריך שתהיה, שהתוקע יהיה ירא שמיים גדול, שידע להוציא את כולם ידי חובה, וכולם ידעו לצאת ידי חובה, כן? ככה כתוב בפוסקים, לא רק החזן צריך להקפיד עליו שיהיה צדיק, גם אבל תוקע, כמו שהבאר היטב כתב, סימן תו קוף פהי, סעיף קטן זיין, כתב ככה, וכשאומר, וטוב שיהיה התוקע יודע לכוון הסודות, ואם לא, אז על כל פנים יהיה המקרה יודע שמקרה לכוון הסודות. זאת אומרת, שאדם משתדל להיות אצל בעל תוקע כמה שיותר הגון, ואצל שליח ציבור יותר הגון, כמו שלמד בזוהר הקדוש, פרשת ויקרא בדף י"ח, שבעל תוקע הוא מעלה לנו את התפילות, והשליח ציבור מעלה את התפילות, ובעל התוקע, כן, צריך אדם לשים לב. החם בן ציון אבא שאול ומרבי סיפר לי, אצליהם בבית הכנסת החם בן ציון היו תוקעים, הוא היה בעל תוקע, הוא היה תוקע כמו הספרדים, שבתרועה, התרועה של הספרדים זה טו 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 טו, אבל הבבלים והתימנים יש להם, התרועה היא תרועה אחרת, הבבלים עושים לו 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 לו, והתימנים עושים ו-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 
תראה, אני אשמיע לכם את התרועה, אני אשמיע לכם את התרועה הרגילה, ואחרי זה את התרועה של הבבלים. תרועה רגילה שהספרדים נוהגים בזה ככה. זה התרועה הרגילה. יש את התרועה של הבבלים, זה ככה. זה שונה, הבדל עצום. גם התוניסאים עושים ככה. עכשיו שמת לב בהתחלה איך יצא לי הפעם, יצא לי וופ, ואז התחלתי ללולולו. יש בזה מחנוכת בפוסקים, הם יוצאים מדי חובה ככה. יש אומרים שמההתחלה צריך להיות לולולולולו. יש בזה הרבה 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 הלכות, שופר מסוים זה. והרבה דינים, הרבה עניינים. זה מורבי סיפר בשערה בן ציונה בשאול, אחרי שגמרו את התפילה והתקיעות, היה שם כמה בבלים, קרא להם לצד, אמר להם, אתם בבלים, עכשיו נתקע לכם כמו שאתם הייתם רגילים. תראה כמה זה חשוב שאדם לא ישנה ממנהג אבותיו. אתה נהגת לשמוע כך, בסדר, הספללת הכל, תבוא אחרי התפילה, תשמע. זהו, אז יש לנו את העניין הזה של הלילה, ואחרי זה יקום בזריזות, ואם יש לו מקווה יטבול שם, ואם לא אז יעשו מקווה בשכונה, ויהי רצון, יש עוד הרבה, יש עוד מקווה, העיקר לזכור, העיקר לזכור את מה שכתוב כאן, למנצח את המזמור שאומרים אותו קודם ראש השנה, רגעים לומר אותו שבע פעמים, נכון? הבן ישחי כותב שאם יש תלחת הציבורה אז יגידו כל אחד לבד והוא יגיד את זה רק פעם אחת יגידו בכל. אז מה אומר שם? למה נצח לבני קורח מזמור? מה ראשי תיבות כאן? מקל, לבני קורח מזמור מקל. למה נרמז כאן מקל? אומר רבי מנואל חייריקי כותב בספרו חזה ציון על התהילים, כותב הרי קורח מה הר חלק? חלק על משה על אהרון הכהן, מה?